מי המשוגע שירצה למכור 3 דירות סטודיו בלב יפו, צמוד לעיר העתיקה ושוק הפשפשים רק כמה מטרים מהים? יש פה חצר ענקית, הנכס כולו הוא 120 מטר, וזו הדירה הראשונה, כמו שאתם רואים, מעוצבת בסגנון ספרדי, עם חלונות בלגיים. כל הדירות הוצבו בטוב טעם ויש פה הכל. גם הדיירים כבר מוכנים להישאר. אם אתם רוצים לקנות, יש לכם הכל פה בפנים. אין דירות כאלה, הדירה הזאת היא פנינה שנמצאת באמצע יפו, צמוד לשוק הפשפשים, והכי קרובה לתל אביב שיש. הבניין הוא בניין בין 4 קומות, וזה הבית השלישי. קודם ראיתם את השתי דירות הראשונות, זה הבית השלישי, פאטיו, קטן, חמוד, וגם פה הדיירת רוצה להישאר לדווח רחוק אם אתם מעוניינים. הבית מואר ומובזר בכל הדברים שאתם רק צריכים. אם אתם מעוניינים בקניית הנכס כולו, הכולל 3 יחידות דיור ב-120 מטר, עם החצר הענקית המשותפת לשתי דירות, מוזמנים להשאיר פה פרטים מתחת לסרטון ונחזור עליכם. אני אישית, אם הייתי יכול לקנות, הייתי עכשיו לוקח את הבית הזה, כי יש בו הכל, הוא נמצא באזור מקסים, ליד בתי קפה, מסעדות, והגלידה הכי טובה בעיר נמצאת ממש פה מחוץ לדלת. הנכס הזה כולו מיועד עכשיו למחירה, ואם אתם מחפשים לקנות את הנכס הבא שלכם להשקעה או למגורים, תשאירו עכשיו פרטים ותבואו לראות. אבל רק אם אתם רציניים או רציניות.